אביב, תגיד שלום למצלמה. אבל את לא יכולה לעשות את זה, את לא יכולה יאללה, סלפי. זה וידאו, יא מפגרים. מצאתי את זה ליד איזה שיח. תודה, מצילה אותי. יש לך מושג כמה זה עלה לאבא שלי? 1,000 סנובית, כן, 5,000 שקל. אמרתי את זה כבר מיליון פעם, אני יודעת. בסדר. מה היא עשה בזאת? אביב הטיפש הזה, נתתי לו את זה קודם לשמור, מה הוא מאבד לי דברים? יאללה, כאילו שאת לא יכולה לעשות אחת. מי זאת המזרה הזאת? מתי שחררו אותה מהברבנל? אלינה, מה קרה? אלינה. אביב, אני ראיתי גופה. היא הייתה שם. נראה לי את עדיין נוזה. לא, אביב, אני ראיתי גופה, היא הייתה שם. תראי, לא נראה לי הגיוני לא, היא שם! אלינה. לא, תעזוב אותי, הייתה שם גופה, אלינה. אביב! זה הכל בראש שלך. מדמיינת את זה. מה אתה עושה פה בעצם? הולך להיות לי יום הולדת מדהים, מה זאת אומרת? רוצה ילדים! אנחנו מטומטמים. צודק. לא נראה לי שהוא בקטע. חוץ מזה ראיתי אותו לפני רגע חוזר עם אלינה מהיער. לא, אתה צריכה ללכת אליו, אתה צריכה לדבר, אתה צריכה להגיד לו. באמת, הוא בשבילנו. להסביר אותה. זאת משוגעת על כל השכל. כן. לא צופרת אותה בכלל. ככה זה יותר טוב. נראה לי אני אפנה לה. יאללה, תהני. היי אלכס. תגיד שלום. תגידו שלום. היי אביב. היי. מה אתה עושה? על האש. מה אתה מכין? שיפודים? זה הכל? נראה מאוד קצת. שמור לי את זה, טוב? אומר. בכיף. אז מה אתה עושה אחר כך? ומה את מתכוונת? כאילו... יודע, אני אצלם פה קצת, ו... כן. צלם פה קצת. מצלמת כבר שעה. בסדר, מה אתה כבד? חמודות. היי! די. מה? תרגי, זה לא שמישהו יראה אותך גם ככה. מה זה אומר? מה את רוצה ממני? אני בסך הכל אומרת שתצאי מהסרט שלך. על איזה סרט את מדברת? סרט שאת חיה בו, חמודה, שאביב אי פעם ישים עלייך. מה הוא קשור? מי שמדברת? מה הוא קשור אלייך באמת? וואו, כולם יודעים שאת מאוהבת בו קרצייה. לכי תמצאי מישהו אחר להתאפל עליו, שלא שייך לי. תודה.
רוצה שיפוד? לא, אני טבעונית. חבל. חוץ מזה נראה לי התבלבלת ביני לבין סול. ביקשה קודם. היא תקבל אחר כך. אתה יודע אם מחפשת את הגופה? אני לא דמיינתי את זה, אביב. זה כבר מזמן עבר לי. תרגי, אני בסדר. אתה חושב שאני הוזה. מה פתאום? אני מבין אותך. דווקא ממש חמודה. קרה משהו? בוא נחזור.